חברים, אנחנו בשידור חי בבית המשפט העליון. תראו מה קורה פה, משפחות שכולות בתוך, סגורים בתוך אולם בית המשפט העליון בגלל איומים של משפחות מחבלים. היה פה דיון בנושא החזרת גופות מחבלים, ובסוף הדיון הרצל חג'אג', אבא של שיל חג'אג', זיכרונה לברכה, רצה לדבר, ומשפחות מחבלים החלו לצעוק עליהם. לאחר מכן, בלובי בית המשפט העליון התחילו לקלל ולהרביץ למשפחות שכולות, משפחות מחבלים שהכניסו אותם לאולם בית המשפט העליון. משפחות שכולות קיבלו מכות וקללות ויריקות ממשפחות מחבלים, ועכשיו הן סגורות. סגורות בתוך אולם בית המשפט העליון בלי יכולת יציאה. מי שאתם רואים עכשיו מובלים החוצה מבית המשפט, אלה משפחות של מחבלים שרצחו יהודים והיום עצרו לבג"ץ כדי לשחרר את גופות המחבלים שלהם. שוב פעם, המשפחות השכולות כרגע נמצאות בהסגר בתוך אולם בית המשפט העליון, בתוך אחד אולם הדיונים, כי הם קיבלו מכות וספגו קללות ויריקות ממשפחות של מחבלים שרק עכשיו מובלות החוצה. ולא בבית המשפט העליון, המשפחות השכולות עדיין סגורות בתוך אולם הדיונים, חברים. לא תאמינו, משפחות שכולות נמצאות כרגע בהסגר בתוך אולם הדיונים, ורק אחרי כמה דקות המשפחות של המחבלים שקיללו אותם מוצאות החוצה. אנחנו ראינו במו עינינו איך משפחה שכולה ספגו קללות ואיומים, יריקות, על ידי המשפחות של המחבלים. הנה אחד עורכי הדין של משפחות המחבלים. עוד עורך דין הוא חסן ג'בארין, שייצגו את משפחות המחבלים. חלק משפחות המחבלים הגיעו לפה מרמאללה, לפי מה שהבנו. הנה המשפחות של המחבלים, שרק עכשיו, אחרי שעוד פעם, משפחות שכולות הוכנסו לתוך הסגר. הסגר לתוך אולם הדיונים, כמו שראיתם בתחילת השידור הזה. אלה המשפחות של המחבלים שקיללו, איימו, ירקו והרביצו למשפחות שכולות, הכל פה בלובי בית המשפט העליון. רק עכשיו אני רואה שעדיין המשפחות השכולות נמצאות בהסגר בתוך אולם הדיונים, חברים. חברים, אנחנו היינו עדים היום למשהו לא מהעולם הזה. משפחות מחבלים שהגיעו לאולם הדיונים נסגרו. הנה, אתם יכולים לראות, רק עכשיו הולכים להוציא את המשפחות השכולות מאולם בית המשפט, שהן היו סגורות וכלואות בו לאחר שספגו אלימות. תראו, עם משפחת חג'אג', משפחת החג'אג', שהייתה כלואה בהסגר בתוך אולם הדיונים. יש פה מישהו אלים עכשיו? זה משפחת חג'אג', הרצל ומירב, שספגו קללות, איומים ומכות ממשפחות של מחבלים. אתם תופסים את הקורבן, אלומי, תופסים את הקורבן ונותנים להם את זה. זה מה שאתם עושים מה תקפוץ עליהם, נראה בהם, עשה מה שצריך כדי לעשות. אל תבוא עליי. תעשו את העבודה שלכם במדינת גושטר, כמו שאנחנו במדינת ישראל, לא בעזה. אתם מתנהגים כאילו אנחנו בעזה. ואללה, כמו בעזה. את המתפרעים ואת המשתוללים, אתם... היום בנרדף, יהודים בארץ ישראל. בוא נפריע לג'בארין. אתה מתעלם?
חברים, עוד כמו שאתם רואים, זה אולם בית המשפט שבה קלו בעצם, היו מאחורי הדלת בהסגר, משפחה שכולה, משפחת חג'אג', אחרי שספגו מכות איומים ממשפחות של מחבלים שהובאו לפה היום מרמאללה ומירושלים. הם קיללו, איימו והציקו למשפחות שכולות. וחסן ג'בארין מארגון עדאלה שמגן על מחבלים. חסן ג'בארין, אתה מארגון עדאלה, אתה מייצג מחבלים, מה יש לך לומר? ממי ארגון עדאלה מקבל משכורת? ממי אדוני מקבל משכורת? האם זה נכון שהאיחוד האירופאי משלם את המשכורת של ארגון עדאלה? האם ממשלת גרמניה מעבירה כספים לארגון עדאלה? האם בכספים האלה מגנים על מחבלים שרצחו יהודים? זאת השאלה היחידה, שקיפות. מי משלם לארגון עדאלה שמגן על מחבלים? חסן ג'בארין, עורך דין מלומד. כמו שאתם רואים, ארגון עדאלה יודע לצלם, ואנחנו רק רוצים את תגובתו של חסן ג'בארין, מי משלם כסף כדי להגן על מחבלים, חברים. זה כל השאלה שעורך דין מכובד כמו ג'בארין, אנחנו בטוחים יכולים לענות. אבל חסן ג'בארין וחבריו, אין להם תשובה. הם מגנים על מחבלים שרצחו ישראלים, הם מגנים על מחבלים שרוצחים יהודים, כמו שאתם רואים, הם גם אלימים, הם גם נוהגים באלימות, כי אין להם בעיה עם אלימות, כל עוד זה נגד ישראלים, יהודים, שומרי חוק. וחסן ג'בארין, האם בכל זאת תענה לנו, האם גרמניה משלמת לך כדי להגן על מחבלים שרצחו יהודים? האם האיחוד האירופאי משלם לארגון עדאלה בשביל להגן על מחבלים שרצחו יהודים? חסן ג'בארין, מי מממן את ארגון עדאלה שמייצג מחבלים שרוצחים יהודים? האם אתה שומר על זכות השתיקה, כבודו? חסן ג'בארין, אפשרות אחרונה לענות, מי משלם לך כסף על מנת להגן על רוצחים, מחבלים, חיות אדם שרצחו ישראלים ויהודים? חסן, אל תדחוף אותי. אל תדחוף. תן לבוא. אלימות היא כרסום מסוד הדמוקרטיה. דוד, זוז. אתה יכול לעבור, אתה הרי נתקעת בי. הנה. כמו שראיתם, אף תשובה מארגון עדאלה, חברים. ארגון עדאלה, ארגון שמייצג ומגן על מחבלים ומשפחות מחבלים שרצחו ישראלים רבים. כן. אז אני מציג את המחשב שלי למעלה. בסדר גמור. תודה רבה. כמו שראיתם, אנחנו עכשיו ניסינו לשמוע מחסן ג'בארין, עורך דין חסן ג'בארין, שמייצג ומגן על מחבלים ומשפחות מחבלים מארגון עדאלה, לשאול אותו מי מממן אותו, מי מפעיל אותו. אבל עורך דין כמוהו שמר על זכות השתיקה, הוא יודע לדבר גבוהה גבוהה, אך ורק כשמדובר על מחבלים. הוא יודע לדבר גבוהה גבוהה, רק כשמדובר על זכויות של משפחת המחבלים, זה מה ששמענו היום בדיון. אבל אם נחזור רגע למה שקרה פה, חברים וחברות, אנחנו היינו עדים לרגע עצוב בדמוקרטיה הישראלית. אנחנו היינו עדים לרגע מקומם. אנחנו ראינו כיצד משפחות מחבלים גרמו לכך שהיה צריך להכניס להסגר משפחות שכולות שהוכנסו לתוך הסגר באולם דיונים, בעוד המשפחות של המחבלים שהרביצו וירקו וקיללו את המשפחות השכולות נמצאו בלובי, חלל הלובי של בית המשפט העליון. חברים, עוד פעם, היינו פה עדים ברגע מצמרר בדמוקרטיה.
הנה נמצא איתנו פה מנכ"ל אם תרצו, מתן פלג, אנחנו בלייב, בוא תספר, אתה היית בתוך הדיון, אתה ראית מה קרה, אתה יכול לספר קצת, יש לנו פה מאות אנשים שאיתנו כרגע בלייב. סבבה, אז קודם כל מי שבטח ראה את הלייב בהתחלה ראה, מה שהדבר הכי דפוק פה זה שחבורה של מחבלים, של משפחות של מחבלים מרמלה, הגיעו לפה לבגץ, כן, מסתובבים פה כאדוני הארץ, ועוד אחרי זה רבים איתנו פה, ועוד המאבטחים זרקו אותנו פנימה, מאחורי השער הזה. ולא עיפו אותם, בכלל אני לא מבין מה הם עושים פה בדיון הזה, כל הדיון פה הוא הזיה, זה שמדברים פה על זכויות של משפחות של מחבלים. מה זה משפחה של מחבלים? זה חממה שבה גידלו רוצחים, רוצחים של חפים מפשע. חבורה של רוצחים, זבל של המין האנושי, והם מסתובבים פה כאדוני הארץ. היינו צריכים לבוא לקפוץ עליהם כי הם קפצו עליהם, תקפו אותנו ממש, אמיתי. זה פשוט לא יאמן מה שקרה פה. וככה, עכשיו הם רוצים להוציא אותנו כאילו עם שמירה. זה הזיה במדינה שלנו. איך הכניסו בכלל את הסרטן הזה? אני לא מצליח להבין את זה. בושה וחרפה. אבל לא נורא. בסוף לא נורא. בסוף לא נורא. הם בנקודת הפיק שלהם, הם בסיס. בסוף זה יעבור. עם ישראל נשאר פה לנצח לצחם, והוא ינצח. אין בכלל ספק. אין בכלל ספק. אבל האבסורד הוא הזיה. מה שקרה פה היום זה הזיה. מסתובבים פה כמו אדוני הארץ, משפחות של מחבלים בבגץ. משפחות של מחבלים. עורכי דין, חסן ג'בארין, כל החבורה המגינה על רוצחים האלה, עם דם על הידיים, זה מה ש... בושה וחרפה מה שראינו היום פה, זה לא יאומן. תודה. תודה. מירב, אנחנו פה בשידור לחבר'ה של אם תרצו, יש פה מאות אנשים, אם אתם רוצים להגיד להם משהו בשידור חי, מה היה פה, מה אתם מבקשים? אני חושבת שהיה ביזיון. היה ביזיון של בית משפט. אני רק אזכיר, מירב הרצל חג'אז', ההורים של... סגן שיר חג'אז' שנפצחה בפיגוע בארמון הדריסה, בארמון הנציב, על ידי מחבל נעלה, והיום המשפחה שלו הייתה פה. משפחות שלהם הגיעו בהמוניהם, ילדים, נשים וטף, עשרות משפחות, עשרות אנשים היו פה של המחבלים. מרימים את הראש עלינו, אומרים להרצל, יאללה יאללה, יאללה יאללה, הם רצחו את הילדה שלי. היום רצח את הילדה שלי, הילדה שלי מתה. הם עושים לי, והם מדברים איתי על זכויות, ויאללה, יאללה, הם עושים. היום הרגשתי כאילו אני בעזה, לא בבית משפט ישראלי. אני לא מרגיש שיש פה זכויות אזרח, אין פה זכויות אזרח לאזרח שומר החוק, לא, לאזרח המחבל יש זכויות חבל על הזמן. ישבו שם ופרטו איזה זכויות יש לו על הגופה שלו, למשפחה שלו. אם הם לא היו רוצים שיהיה דיונים כאלה, לא היו מחנכים את הילדים שלהם לרצח ולשחוט יהודים, הם גאים בזה, הם מחלקים סוכריות, ומה שהיה... אלה משפחות שחילקו סוכריות שהילדים שלנו הוצחו. מדובר ברוצחים של הדס מלכה, מדובר ברוצחים של יוסי קרימה, של הלל הראל, של חג'אז שיר, של הבת שלי, של ארז אורבך, שרצו. מדובר פה כשבעה ילדים שלנו שהם רצחו אותם, שמונה אזרחים ישראלים שהם רצחו אותנו, והם בעזות המצח שלהם באים ויושבים בבית משפט ועושים לנו יאללה יאללה הם עושים לנו וכל זה... והם תקפו אותנו, זה הכל מצולם, הם תקפו אותנו בבית משפט ועכשיו אנחנו נמצאים לצאת יריקות, קללות, משיכות בשיער, סתירות, אנחנו הכל מתואר. הם תקפו אותנו בבית משפט העליון, הם תקפו אותנו ולנו הם מרגישים שהחוק והצדק איתם, לא איתנו ומעבר לזה, אנחנו לא נותנים לנו לצאת להתפנות עד שלא תגיע המשטרה. הם מסתובבים פה עכשיו אתם מקשיבים לזה עוד פעם, יש פה מאות אנשים שאיתנו כרגע לא נותנים לנו, לאנשים שבפנים, משפחות שכולות, פעילים תרצו לצאת החוצה לחוצה עד שלא תבוא משטרה ותפנה אותנו עוד הרכבים. אתם שומעת, אני לא מפחדת מהם, יבוא כל הכפר מולי, אני אשרוף אותם, אני אומרת לכם את זה בצורה הכי אמיתית. פשוט בושה. אני לא מפחדת מהם. בושה, אי אפשר להאמין שאנחנו מדינת ישראל, מדינת חוק, אי אפשר, פשוט אי אפשר. יושבים שם ביחד עם עורכי דין שלהם, מהשמאל הרדיקלי הקיצוני, מעדאללה, קרן ישראל חדשה, ממשלות זרות, קרן ישראל החדשה, כל אלה שממונים על ידי אירופה, ממונים על ידי גרמניה, גרמניה ממשיכה לממן רוצחי יהודים, היא מימנה אז את הפולנים, היא מימנה את אוקראינה, שרצחו יהודים, ועדיין היא ממשיכה פה לממן את הפלסטינים, לרצוח יהודים. אמנם לא כמויות של פעם, אבל הם מנסים ומשתדלים. את ההגנה המשפטית. ההגנה המשפטית, מיליון, עשרות מיליוני שקלים זורמים פה להגנה של מחבלים, לא של אזרחים פלסטינים או תושבי יהודה ושומרון, מסכנים וחפים מפשע. הם מממנים פה אך ורק מחבלים מורשעים. וזה פשוט מטורף. פשוט מטורף משהו. תודה רבה. אז חברים, אנחנו עוד פעם נסכם את השידור לצערי... העצוב, עצוב הזה מבית המשפט העליון. באמת באנו לפה, פעילי אם תרצו, הנה יש פה את דודי רכז באוניברסיטה העברית של אם תרצו,
באנו לפה לחזק את המשפחות השכולות בדיון על החזרת גופות המחבלים שרצחו את יקיריהם, לחזק את ידיהם, כי פעם קודמת, הדיון הקודם, כמו שאתם יודעים, נגמר שבית המשפט העליון החליט שלממשלה אין סמכות להחזיק בגופות המחבלים. אז יש פה דיון נוסף היום לקראת סופו, הרצל חג'אג', כמו שאתם רואים, כרגע לא נותנים בעצם לנו לצאת החוצה, עדיין המבטחה מעכבת אותנו. אז עוד פעם, הרצל חג'אג', אבא של שיר חג'אג', סרן, זיכרונה לברכה, ביקש לומר כמה מילים בסוף הדיון, ומשפחות המחבלים שהגיעו לפה היום בעשרות, מירושלים, כנראה מרמאללה ומאוד מקומות בשומרון, הם למעשה החלו לצעוק לעבר הרצל ולא נתנו לו להשלים את הדברים שלו, ואחרי זה התקיימה מהומה בחוץ.